לא, הוא לא יכול לעשות שום דבר, הוא יכול לתת לך אגרוף לפרצוף. אושוויץ, go to אושוויץ. יש אירוע פה, אתה מעיף אותם מכל הרוחות. זה הרב שץ פה, הוא זה שמחליט. עד. לצבא אין פחות או יותר שום סמכות אל מול המתנחלים היהודים. עד. אתה מגיע לפה? אני פה השריף, זוז בבקשה 2 מטר הצידה. אני זה שקובע הדברים פה כרגע. מי בעל הבית? אני, ביישוב פה אני בעל הבית. והם מבינים בסוף שמי שנותן להם את הפקודה זה לא נותן הטוס. נותן הטוס, הוא עכשיו נותן הפקודות. תעיף אותו, חרא הזה מפה.